לבוא, יש לתורה סודות, ולעתיד לבוא אתה תגלה את הסודות. צריך להעלות את מידת היראה לשורשה. אתה צריך, יש מידת יראה, אתה צריך לחבר אותה לשורש שלה. מה זה אומר? ובמה מעלים את היראה? איך מעלים את היראה לשורשה? איך גורם ליראה להתחבר לשורש? מבחינת משפט, צריך לשפוט את עצמך. כמו שכתוב וכו' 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 וכו'. היינו שישפוט את כל עסקיו, היינו שישפוט את כל עסקיו, כמו שכתוב, יכלכל דבריו במשפט. היינו שישפוט וידין בעצמו כל עסקיו, ובזה אסיר מעליו כל הפחדים, ועלה מבחינת יראה ברא ונקייה, ותשאר רק יראת השם ולא יראה אחרת. מה זה אומר? אז הוא מסביר, כי כשאין אדם דן ושופט את עצמו, אז דנים ושופטים אותו מלמעלה. אם אתה לא תשפוט את עצמך, ישפטו אותך מלמעלה. כי אם אין דין למטה, אם אתה לא תדון את עצמך למטה, ידון אותך מלמעלה. וכששופטים את האדם במשפט דין לאלה, ואם ישפטו אותך מלמעלה, אז הדין מתלבש בכל הדברים. וכל הדברים נעשים שלוחים למקום לעשות בזה איש משפט כתוב. זאת אומרת, ואז כל הדברים בעולם הולכים לשפוט אותך. כמו שאמרו, למשפטיך עבדו כל עבדיך, אבל כששופט את עצמו, וכשיש דין למטה, אבל אתה שופט את עצמך ואתה דן את עצמך, אז אין דנים מלמעלה. ואז אין היראה מתלבש ושום דבר לעורר את האדם, ואז היראה לא מתלבשת בדברים לעורר אותך, כי הוא בעצמו נתעורר. יפה, מה כתוב בהמשך? וזהו, כשהאדם מפחד את עצמו מאיזה דבר, כשאתה מפחד מאיזה דבר, מסער או מגנבים ושאר פחדים, זה שהיראה נתלבש בזה הדבר. כי אם לא נתלבש היראה בזה הדבר, לא היה כוח בזה הדבר להפחיד את האדם. אז מה רבי נחמן מסביר? רבי נחמן אומר כזה דבר. מי שרוצה לטעום טעם אור הגנוז, מה זה אור הגנוז? אור הגנוז זה דבר מאוד טוב, בדימוי, שמה זה אור הגנוז? רבי נחמן אומר, זה סודות התורה שהתגלה לעתיד. יש במציאות הזאת כל מיני סודות על המציאות, על העולם, על החיים, על היקום, סודות היקום, סודות הנפש, סודות התודעה, סודות הרצון, סודות העושר, מה שאתה לא רוצה. אם אתה רוצה לטעום את הטעם הזה, להבין את זה, אתה צריך להעלות את היראה לשורשה. מה זה נקרא להעלות את היראה לשורשה? אז מה רבי נחמן מסביר? רבי נחמן מסביר כזה דבר. אם נגיד עכשיו בא כלב ונוביח אליך, אתה מפחד. אם כלב בא לנשוך, אתה מפחד. אתה עומד בכביש, פתאום הסעיד בא מולך. עכשיו, אתה מפחד. עכשיו, למה אתה מפחד? לכאורה. למה אתה מפחד? מה אתה מפחד? זה מסעיד. מה אתה מפחד ממסעיד? מה מסעיד יכולה לעשות לך? אלא מה? זאת אומרת, אני מפחד מהמוות, אבל למה אתה מפחד מהמוות? מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר, לדבר עצמו אין כוח להפחיד אותך. זה פשוט אלוהים, או המציאות, לוקחת את הפחד שאתה צריך לפחד ממנה, ומכניסה את הפחד הזה לתוך התמונה הזאת. כאילו, אתה מראים לך תמונה של מסעית, והמציאות לוקחת את הפחד, ומכניסה את הפחד לתוך המסעית, ובגלל שאתה רואה את המסעית, אתה מפחד. אבל זה לא פחד אתה ממסעית, אתה פחדת מהפחד של המציאות שנכנסת לתוך המסעית. זה נקרא? שהיראה מתלבשת בזה הדבר, כי אם לא היה נתלבש שהיראה בזה הדבר, אם הפחד לא היה נכנס לתוך הדבר הזה, לא היה כוח בזה הדבר להפחיד את האדם. רבי נחמן אומר, לשום דבר לא באמת יכול להפחיד אותך, אלא מה שיש דבר שנקרא יראה, שהוא נכנס לתוך זה והוא מפחיד אותך. עכשיו, מה זה נקרא להעלות את היראה לשורשה? להעלות את היראה לשורשה, הכוונה להבין ממה אתה מפחד. עכשיו, אם יש משהו מפחיד אותך, תזכור, לא זה מפחיד אותי, מפחיד אותי ש... מה השורש של זה? עכשיו, את רוצה את הפשעת, כאילו את הפרקטיקה? הפרקטיקה, שמשהו מפחיד אותך, תזכרי, אני לא מפחדת מזה, אני מפחדת מזה שאם ככה וככה וככה, אז המציאות לא תהיה כרצוני. נגיד, זה באופן יחסי. מה יותר מפחיד אותך? עכשיו כלב ינשוך אותך, או שיחב לך ושזה יהיה נגד רצונך? זה יהיה. יפה, אז זאת אומרת, להעלות את היראה לשורשה, הכוונה לזכור ממה את באמת מפחדת. זה משהו מפחד, למה אני באמת מפחדת? זה למה אני מפחדת? עכשיו, והרבי נחמן אומר שמי שיצליח להעלות את היראה לשורשה, מי שיצליח שכל פעם שהוא מפחד ממשהו לזכור ממה הוא מפחד, זה יגרום לו לגלות את הסודות של התורה, שזה עוד בנוז. איך אתה יכול להעלות את היראה לשורשה? איך אתה יכול להגיע למצב שבאמת כל פעם שאתה מפחד ממשהו אתה בעצם זוכר ממה אתה באמת מפחד? על ידי משפט. מה זה משפט? שישפוט וידין בעצמו כל עסקה, ואתה צריך לבדוק את כל מה שאתה עושה. תשפוט, תבדוק. זה טוב, זה לא טוב, זה כן טוב, זה כן טוב, זה לא טוב, זה כן טוב, זה לא טוב. ואם אתה עושה את זה, אז על ידי זה אתה כאילו, כל הפחדים שלך נעלמים.
ואז מתגלים סודות התורה, מה שזה לא יהיה. זה גם מה שאתה עושה. אה? זה מה שאתה אמר. ברור, מאיפה אני למדתי את זה מפה? אבל אני רוצה לשאול... מה חשבת? ראית? הכל כתוב בספר. אבל תביא את זה למישהו דתי שיקחה ושראה לך איפה זה כתוב פה. אני לא אמין את זה. אחרי שאת מבינה את זה, את אומרת, אה, הנה זה כתוב. בעצם הפחד הכי גדול של האדם זה שהדברים היו קרצונים. גם זה לא כל כך נכון. זה באופן יחסי יותר... שזה מתלבש בכל הלב. אני נותן לך את התשובה. את לא מפחדת משום דבר, אף פעם לא פחדת ממשהו חוץ מפחד אחד שיש לך שהוא תמיד רק מחליף צורות. הפחד שהמציאות היא נגד רצונך. את מפחדת שהמציאות היא נגד רצונך, וכל פעם זה בא בצורה אחרת. דרך הכלב, דרך זה, דרך זה, דרך זה שם. אבל להעלות את העירה לשורשה זה לזכור מה אני בעצם מפחדת, מה אני מפחדת, מה אני מפחדת. עכשיו, מה האמת? שגם כשבן אדם אומר, אני מפחד שהמציאות לא תהיה כרצוני, גם זה רק לבוש, זה לא המהות. למה אתה מפחד שהמציאות לא תהיה כרצונך? כי אתה מאמין שיש הבדל בין שניהם, ואז יש רצונך ולא רצונך, ואז אתה רוצה שיהיה מושלם, ואז זה נגד רצונך. זאת אומרת, גם להבין, גם מי שאומר, אני מפחד שהמציאות תהיה נגד רצוני, גם זה לא השורש. השורש המוחלט זה שאתה מגיע לאין הבדל בין ישליהם, זה השורש המוחלט. ואז במעילה, אם גילית שאין הבדל בין ישליהם, תראה, אם בן אדם נגיד אומר, אני רוצה להתמודד עם הפחדים שלי, זה עצמו יוביל אותו לגלות את סודות התורה. סודות התורה, הסוד הכי גדול שאפשר לגלות זה שאין הבדל בין ישליהם, זה הסוד הכי גדול. אין סוד יותר, אין דבר יותר לא הגיוני מזה, אין תגלית יותר מרעישה ואין הבדל בין ישליהם. נגיד שתגלה שיש פה פילים, בסדר, תגלה שאין פה קיר, בסדר, אבל תגלה שאין הבדל בין יש לאין, זה התגלית הכי גדולה. זה סודות התורה האולטימטיביים. זה מה שמוציא אותך מהשכל, מוציא אותך מהצמצום, מוציא אותך מה שלא תרצה. ואיך אתה יכול לגלות את סודות התורה האלה, שזה טעם אור הגנוז? יש טעם אור הגנוז, שזה סודות התורה. סודות התורה זה שאין הבדל בין יש לאין, ואם אתה רוצה לגלות שאין הבדל בין יש לאין, אתה אומר, מה אני צריך לעשות? כדי לצאת מהמשחק, לטעום את הטעם של החופש המוחלט, של העושר, של מה שזה לא יהיה, המולטימטיבי, צריך לתת העירה לשורשה. כל פעם שאתה מפחד, לבדוק, מה אני מפחד, מה אני מפחד, מה אני מפחד, כי אני לא רוצה את זה, למה אני לא רוצה את זה? מה הסיבה? מה באמת אני מפחד? אבל יש שאתה עושה את זה, אתה מגיע לזה שאני מבין יש להם, זה הכל. ומה הכוונה שם רק היא עירת השם? יש שם משפט שאמר, רק יראת השם. יפה, מה זה יראת השם? אז בפשט, בפשט הפשוט רבי נחמן התכוון להגיד, ואז אתה תפחד מאלוהים ולא תפחד מבני אדם. נגיד שמישהו מרביץ לך, אתה יכול לפחד מהמקל, אתה יכול לריב עם המקל, אתה יכול לזכור שזה בן אדם משתמש. בן אדם מרביץ לך. רבי נחמן אומר, תראה את הכל כשליחים של השורש. יראת השם הכוונה היא שאתה מפחד מההבדל שאתה מבדיל בין יש ליד. הבנת מה אמרתי? אתה מפחד מזה שאתה מבדיל בין יש לאין. יראת השם פה הכוונה שתפחד מאלוהים ולא תפחד מבני אדם. כן, אבל הפעילות זה כוונה תפחד מהשורש של הדבר. אבל מה האמת? שבשורש של הדבר אתה לא צריך לפחד. כי אם גילית את אור הגנוז, למה אתה צריך לפחד? או במילים אחרות, אתה יכול לפחד, אבל זה פחד אחר, זה לא באמת פחד, זה פה, זה שם. אתה יכול... בא לך לתת דוגמה? לא. בא לך שאני אתן דוגמה? ליבה, אבל שאלת אם בא לי. שאלתי אם בא לך. אז תגידי, בא לי שתיתן דוגמה. אבל אני לא מחליטה משהו. אבל תגידי שבא לך. אני אומרת שבא לי. אז מה בא לך? דוגמה למה? סתם, דוגמה למה? לי יש ואין. מה? לי יש ואין, קח לי משהו. ותראה לי שאין הבדל בין ישראל. את רוצה שנראה לך שאין הבדל בין ישראל לאנת? כן. שאין הבדל בין ישראל, נכון? אוקיי, חכי, יש את? אין, נכון? לא. חכי רגע, שנייה, יש, פה יש? יש. פה אין? פה אין. יפה. את אומרת, תראה לי שאין הבדל בין יש לאין, נכון? כן. יפה, אנחנו נעשה הפוך. אני אומר לך שאת לא יכולה להראות לי שיש הבדל. תראה לי שיש הבדל. תוכל להוכיח שיש הבדל ביניהם? כן. מה הוכחה? איך אתה מחזיק ואיך אתה לא מחזיק. איך את יודעת? אולי בשניהם יש את. בתחושה שלך בעיה... אולי בשניהם יש את. לא. אולי כן. לא. לא, בסדר, אני לא אומר שכן, נכון. תוכיח, את יכולה להוכיח שיש פה עת בשניהם? אני יכולה להוכיח. איך אפשר להוכיח שפה אין עת? אולי גם פה יש. את רואה את העת? את רואה אותו? את רואה את העת הזה? כן. ואת זה את רואה? לא. יפה. אז יש לך פעה בראייה, אני אומר לך שבשניהם יש עת. יש לי אפשרות אמפירית להוכיח את זה, יש לי אפשרות. איך, איך, איך.
יש. איך את יכולה? מבחינה של תפיסה של מקום פיזי, מבחינה של משקע. איך את יכולה להוכיח של שמה שאת חושבת שנכון, שזה נכון? יש לי מגבלות של החושים שאני מודעת אליהם. את יכולה להוכיח שהחושים שלך נכונים? את יכולה להוכיח שהחושים שלך נכונים? לא, אני מודעת למגבלות שלהם. את יכולה להוכיח שפה יש ופה אין? על פי החושים שלי גם. את יכולה להוכיח שפה יש ופה אין? את יכולה להוכיח את זה? להביא להוכחה כזאת? כן. תוכיחי. תוכיחי לי שפה יש ופה אין. תוכיחי. שים את זה על משקל, ושים את זה על משקל, כן? ופה יש משהו ופה אין משהו. לא נכון. בשניהם במשקל יהיה אותו דבר. לא נכון. אותו דבר, את לא רואה טוב. כמה יהיה במשקל של זה? 20 גרם? אני לא רואה טוב. כמה זה גם 20 גרם? אז אני לא רואה טוב. את לא ראית את השתיים. אני לא רואה. לא, לא. כן, כן, למה לא? כן, כן, תוכל להוכיח שכתוב 0 במשקל, אולי בשניהם כתוב 2. אז אני אלך ל-100 משקלים. אולי בכולם את לא רואה טוב. העיוור אמר, אני 100 פעם לא ראיתי את הקיר. אז הוא אומר שאין קיר? יש את 100 פעם לא ראיתי את הקיר? הוא אומר, אבל אני כל פעם אני מחדש שאני לא רואה אותו. אבל יש לי אפשרות, אז לא רק דרך הראייה, או לא רק דרך משקל. יש לי 100 דרכים להוכיח שזה נמצא. אז 100 דרכים מבחינה סטטיסטית, כן? אם אנחנו... לא, לא. סטטיסטית. העיוור שמוכיח ב-100 דרכים זה לא הוכחה לכלום. למה? כי הוא עיוור, זה עדיין לא אומר. זה שמוכיחה 100 פעם, זה הוכחה ש-100 פעם שאת טועה. זה הוכחה? מי אמר שזה הוכחה? אז מה אם בדקת את זה 100 פעם? אם 100 פעם תדברי איתו, אם מכיר והוא לא ענה לך, זה אומר שהוא לא יכול לענות לך? אולי הוא יכול והוא לא רוצה 100 פעם? יש לך הוכחה שפה יש, שפה יש, שפה אין, יש לך הוכחה? מה ההוכחה? הוכחה שאי אפשר להטיל בספק. הוכחה מוחלטת. אז זה אמפירי, כן? משהו שהוא מדעי, משהו שהוא מדע למדידה. מה ההוכחה שלך נכונה? אולי ההוכחה שלך לא נכונה? אולי ההוכחות שלך הן לא נכונות בכלל. אז אני מוכיחה את ההוכחה, אני מוכיחה את ההוכחה. איך את מוכיחה? איך את מוכיחה? איך, איך? כאילו, בוא תוכיח לי שאני לא, שזה לא, שיש אמת, כאילו, בוא נעשה את זה... תראה, אם הייתי אומר לך שאין הבדל ביניהם ושזאת האמת, הייתי צריך להוכיח. אם הייתי אומר לך, אין הבדל בין זה לזה, וזאת האמת, תוכיח, לא יכול להוכיח לך. אני לא אמרתי ש... אין הבדל במובן של אני אוכיח שאין הבדל. אמרתי לך שאת לא יכולה להוכיח שיש. ולכן, אין דבר כזה, יש, אין. אי אפשר להוכיח שיש ואי אפשר להוכיח שאין. אי אפשר להוכיח כלום. אז זה. הבן בערך? הבנתי, קודם כל הבנתי, אבל... אני אתן לך דוגמה, נגיד שאת מפחדת, בוא נלביש את זה על פחד. אוקיי. תגיד שאת מפחדת מזה שלא יהיה לך, או מזה שיהיה לך, מה את רוצה? שיהיה לי. את מפחדת מזה שיהיה לך, מחלה. אוקיי. לא, תגיד, את מפחדת מזה שיהיה לי משהו, מפחדת מזה שלא יהיה לי, תבחרי פחד. שלא יהיה לי, יותר קל לי, מאשר יהיה לי. אני מפחדת מזה שלא יהיה לי. מה את מפחדת שלא יהיה לך? כסף. אוקיי, יפה, את יכולה להוכיח שיש הבדל בין אם יש לך כסף לאין לך כסף? את זה אני יכולה יותר להבין. בגלל שאין הבדל בין יש לי אין. יפה, הנה, אני לא יכולה להבין. זה אותו דבר, אני מסביר לך. כל פחד זה אני מפחד שיהיה לי או אני מפחד שלא יהיה לי. אתה יכול להוכיח שזה משנה מי יהיה או לא יהיה. אתה לא יכול להוכיח, אז ראית שאין הבדל. ואז אם אתה באמת מגיע, אם בן אדם אומר, אני רוצה להתמודד עם הפחד, הוא מתחיל לתת ספק מי אמר שזה משנה מי יש, מי אמר שזה משנה מי אין. אז הוא מגלה שאין הבדל, ומה קורה שאתה מגלה שאין הבדל? אז אתה מרגיש את החופש המוחלט, את השחרור, את מה שזה לא יהיה. מה אתה רצית לשאול? שכחתי.